אני רוצה לשאול את מדינת ישראל כולה, למה אדם יוצאים אותו מהשטח שלו? למה? ומביאים מישהו אחר ושמים אותו בשטח שלו. ואומרים בערבית זה גניבה. קוראים לי סעד סלאח, משוש אחלה. עלינו כאן לפני איזה 100 שנה. הייתי עם אבא שלי ואמא שלי, היינו גרים כאן ועובדים בשטח שלנו. לא היה דרכים, לא היה מכוניות, לא היה כלום, היינו על החמור הולכים. אף אחד לא אמר לנו, מה אתם עושים? למה אתם יושבים כאן? עד שהגיעו הישראלים לכאן. אחר כך התחילו את הבעיות. למעשה בהדרגה המתנחלים יחד עם המנהל האזרחי והצבא מנסים להשתלט על עוד ועוד כיסים כאן על מנת לדחוק את הקיום הפלסטיני. משפחת סלאח גרה כאן בכפר שוש אחלה שצמוד לבית לחם. התושבים הפלסטינים באזור מתקשים לאבד את אדמותיהם שבין התנחלות נווה דניאל שהוקמה ב-1982 למאחז שדה בועז שהוקם ב-2002 צפונית להתנחלות. مكانا هنا عايشين ومبسوطين. يوم ما جونا الجيش طردونا وصرنا نعاني في الروحة في الجاية وقعد هنا سكروا الطريق علينا سكروا الطريق وبيجوا بين الفترة وفترة وطردونا كل يوم بيجوا الباب لما يظل مفتوح لازم بتسروا إذا بتسكروا أنا عايشين من ذل وبحسرة واليهود بظل يمنعونا وبخوف ما بنعرف ننام في الليل ولا في النهار. طردونا تعالوا روح منها. وقت ما بيجوا بطردوا وبقيموا. العيشة هنا صعبة روحتنا وجيتنا. دبنا غرض صعب في الروحة وصعب في الجاي. وجوزي بدرش يظل طايح طالع لأنها الطريق محفرة في السيارة. حطها تحت وبطلع مشي. وهنا بنزرع الأرض. فش عندنا مية. زيتون ناكل ماء الحمارة. كان سيدي متواجد هنا في الأرض بتعرف يا خيي، توفى سيدي، حبي لسيدي وحبي لجدي وللأرض طبعا قررت أرجع هون. جيت رممت اللي هو في البيت هذا، بيت سيدي هذا في المسجد، حاولت ارمم فيه شويه منيح. طبعا ضايقون الاسرائيليين، يسكروا علينا الدار، حركوا لي الدار، المستوطنين سجنوني، سجنوا ابن عمي. يجي في الليل هنا مثلا يحملوا مهدد تكيه، يضرب بالمهدد يخلع في الباب. الجيش يلملموني يرموني برا هنا في السقعه في نص الليل. اخر فتره صار يشدوا علي، اجوا هدوا لي الدور. صرت اذا ابني حمام بعيد من السامعين، شايف هي ممنوع ارمم، هي وهو قديم. هناك فكت في لي غرفه رممت على المخده هدوها. اطلع كيف العذاب يعني عدل المؤاخذة، يعني اللي بعذبونا اياه. ولولا جيت وقعدت وصمدت هنا لكنها صارت مستوطنات. طلعت قديش؟ 120,000 مستوطن، 120,000 مستوطن وبنى وباب مال تلوك وكهرباء ومي. هذا مو شخص نوعي، كان لما سالوا بالبالوت فلسطينيه براتيت شيل تشفي الخدم. ولمعسه المأخذ שדה בועז, הוא בנוי גם על אדמות הכפר אל חדר, אדמות שמתנחלים השתלטו עליהם בשנת 2002. למעשה הקימו שם מאחז שנמצא כקילומטר וחצי צפונית להתנחלות נווה דניאל, מחובר להתנחלות באמצעות כביש, באמצעות תשתיות מים וחשמל. ולמעשה הרעיון הוא כמובן למשוך את הגבול של ההתנחלות נווה דניאל עוד כקילומטר וחצי צפונה, על מנת להשתלט על כל הרכס שעליו ההתנחלות והמאחז ישבו.
במהלך שנות ה-90, ישראל סללה נתיב חדש לכביש 60, כביש עוקף בית לחם שממשיך לכיוון חברון. הכביש הזה גרם לחיץ בין תושבים באל חדר לבין האדמות, והיום מכוניות פלסטיניות אינם יכולות להגיע לשם. וגם באזור החקלאי גרים אנשים, וגם הכביש הזה גם מונע מהם באופן נוח ומסודר להגיע לאזור המסחר והשירותים, ולדוגמה גם לבתי הספר ולמרפאות, ואז הם חייבים לעבור אותו באור הדלי או על רכובים על חמורים, והכביש הזה הוא מאוד מהיר ומסוכן. לא סידרו שם מעברים מוסדרים למעבר, והם צריכים לעשות עיקוף מאוד גדול כדי להגיע לשם. זה מקשה מאוד על החיים. הכביש החדש ההוא מפה, ומשם זה חסום, אז סגרו אותו, וגם מהצד השני גם סגרו, מצד נווה דניאל. שם הייתה כניסה, אבל היום היא חסומה בבעלים הגדולים. היום הם לא יכולים לעלות במכוניות, אז הם רק עולים ברגל. למעשה, מרגע שנוצר החיץ הזה של הכביש, שלאחריו גם נבנתה החומה לאורך הכביש, האדמות שנמצאות ממערב כביש 60 הפכו להיות קשות יותר ויותר לגישה, כאשר כמובן המצאותם של המתנחלים בשדה בועז, במאחז, הופכת להיות גורם נוסף שמקשה על הגעה לקרקעות באזור שנמצא בין המאחז לבין ההתנחלות. הפגיעה בזכויות הפרט של הפלסטינים אינה רק פגיעה בחופש, התנועה, בזכות למגורים ופרנסה, אלא גם פגיעה בחופש הפולחן ובנגישות למקומות בעלי חשיבות היסטורית, דתית וקהילתית. בין התנחלות נווה דניאל למאחז שדה בועז שכן מקם נבי דניאל. הוא ממוקם במקום גבוה שמשקיף על הכפרים, ומעדויות של תושבי כפרים באזור אנחנו יודעים שהוא היווה מקום התכנסות. אנשים היו באים לשם להתפלל ולעשות חפלות. מה שמצביע על כך שזה היה מקום קדוש זה קבוצת אלונים שנמצאת שם, שנמצאת רק שם באזור של המקם, ואין בכל האזור כולו. וזה מאוד אופייני לאתר קדוש אצל הפלסטינים. היום לא נותר ממנו כמעט זכר. נבי דניאל זה שם עם קונוטציה דתית, ברורה. עצם העובדה שאני מערב בזה את המילה נביא. אז לעצור שנייה, לשאול, היי, הלו, מי כאן קורא לזה נבי דניאל? למה קוראים לזה נבי דניאל? אם היו עושים מאתר קדוש ליהודים, גם כן לא פעיל. לא צריך להיות אתר פעיל. סתם איזה קבר צדיק זניח בגליל, נחמיה האמסוני. אם היו באים לשם בני עם זר, תרבות זרה, שפה זרה, עושים שם פיקניק, עושים איזה זולה, מלכלכים, מזהמים, ולא שואלים אפילו שאלה אחת, מי זה האיש הזה שכתוב צדיק? מי זה? למה המקום קדוש? עצם ההתעלמות זה החטא. עצם הביזוי הוא החטא. וזה מה שקורה כאן. המצב הזה אינו ייחודי רק למקם נבי דניאל. ישנם מקמים רבים שמאז שההתנחלות הוקמה נמנע מהם להגיע לשם, הם פשוט שינה להם את אורח החיים, שינה מקיף מאוד חשוב בתרבות שלהם. פשוט זה מה שישראל עושה עם הכיבוש. היא משתלטת לא רק על אדמות, אלא גם על התרבות שלהם, ורוצה למחוק אותה, שלא יזכרו שבכלל היה דבר כזה. וזה חותך את המרחב הפלסטיני, כן, בית לחם מוקפת משלושה כיוונים, רמאללה מוקפת. המרחב הזה שהוא בסך הכל 25 קילומטר, איך יגיעו מרמאללה לבית לחם, אם יש פה שטח ישראלי ופה שטח ישראלי, מרצף אחד פלסטיני, זה אמור להפוך לכל מיני מובלעות קטנטנות ומנותקות. זה כמו שנדמיין שמתל אביב לנתניה, היו מחלקים אותנו לאיזה שלושה ארבעה נתחים שבאמצע לא יודע איזה מדינה. וגוש גבעת זאב, נניח פה יש שני, ממש על יד בטוניה, שני מקמים היסטוריים מדהימים, הם גם כלואים בתוך הדבר הזה שהיום הוא שטח צבאי סגור. נכון. על יד בית חורון, בין בית חורון לבטוניה.
אז נכון מאוד, בגלל שישראל בנתה את גדר ההפרדה, בעצם כשהיא כבר סימנה חלק מהגדר מסמנת ומפרידה שטחים בתוך הגדה, משאירה אותם בצד הישראלי, אז המצב פה באזור של גבעת זאב הוא כבר מאוד מאוד בעייתי מבחינת האוכלוסייה הפלסטינית עוד לפני הסיפוח, כי החומה בעצם מונעת כניסה, ואם יש פה יישובים פלסטינים אז מאוד מאוד מקשה על האוכלוסייה לקבל שירותים ולנוע וכך הלאה. יש המון עובדות בשטח, בין אם זה בנייה של התנחלויות, בין אם זה צווים צבאיים, בין אם זה הבנייה של הגדר, שהם סיפוח דה פקטו, והם כבר היום מייצרים את המציאות הזאת. השטח הצבאי הסגור מתפרס על אדמות ארבעה כפרים. זהו שטח עשיר בערכי טבע ונוף, כולל מעיינות, עצי יער ועתיקות. על פי מחקר ופרסום של כרם נבות, ככל הידוע, מעולם לא נערכו שם אימונים צבאיים. סיורים למקום אפשריים, אבל רק בתיאום עם הצבא ובליווי צבאי צמוד. בתחום השטח הצבאי יש שני מקאמים חשובים, מקאם אום א-שייח ומקאם שייח זיתון. מקאם אום א-שייח הינו מהתקופה הממלוכית וגילו מוערך בכ-800 שנה. ישנם מקאמים רבים שמשמשים היום יעד לטיילים ישראלים ולמתנחלים שמשתמשים בהם כאזורי פיקניקים ומבזים את המקום, ואין להם שום ידע ושום התייחסות על קדושת הפלסטינים למקום ועל ההיסטוריה של המקום. עזובה ניכרת בכל השטח. המקאמים, מבני אבן גדולים ומרשימים באדרם, הופכים לחורבות ומתפוררים. המקום זועק לשיקום. הביקור שלנו שם עורר את התחושה שיש להגביר את המודעות לאתר על מנת לשפצו באופן שאופיו ישמר, ושלבעלי אדמות תהיה גישה חופשית לאבד את האדמות ונגישות למקאמים. الوقت واحنا هون لا رحنا ولا اجينا انا ولدت هون وخلقت هون وبضل هون הוא איש מלא בחריזמה אישית ופעיל בהרבה זירות בחייו. קשה לדמיין שהאיש המקסים הזה מתמודד קרוב ל-20 שנה עם מחלת הנפש מניה דיפרסיה, ומאחוריו כבר 3 אשפוזים. באשפוז הראשון, לחזור לעצמי זה לקח בסביבות 2. הדבר הראשון שאת מתמודדת זה עם דיכאון מאוד חזק. זה דבר ראשון. והתמודדות עם דיכאון זה התמודדות עם רצון להתאבד גם כל הזמן. במהלך הדיכאון שהיה לי, אני פשוט רציתי למות. לא מתפקד בכלל, בבית. שוכב על הספה, מסתכל על התקרה, וככה עד שלאט לאט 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 אתה מתחיל לחזור לעצמך. אם אתה חוזר לעצמך. בניגוד למה שמקובל לחשוב, השכיחות של מחלות נפש באוכלוסייה, לרבות דיכאון וחרדה, גבוהה. 20% מהאנשים יסבלו בחייהם לפחות פעם אחת מאפיזודה דיכאונית. ארגון הבריאות העולמי הכריז על דיכאון כגורם מספר 2 לנכות. יש סטיגמה כלפי מתמודדים עם בעיות נפש, עם כל מיני אמונות, דעות קדומות, שאינם נכונות, אם אנחנו בודקים את זה סטטיסטית או מחקרית. אנחנו חברה קשה. אנחנו חברה שלא יודעת לתת מקום של כבוד למתמודדים במחלות הנפש בארץ. זה מחלת נפש, היא מחלה כמו כל מחלה, יכולה לפרוץ בכל גיל, אצל כל בן אדם. אולם הנכים שנכותם נפשית ולא נראית לעין, זוכים רק לקצבת הנכות הבסיסית,
ולא נהנים מהשירותים הנלווים להם זכאים בעלי הנכויות הפיזיות. אלה הם אנשים השקופים, לא רואים שום דבר, הכל נראה בסדר, והם סובלים כאבי תופת, כאבים פיזיים בתוך הנשמה שלהם. ודווקא האנשים האלה, שכנראה בגלל שזה כל כך קרוב לנו, אנחנו מפחדים מזה, הם הופכים לחצר האחורית של המוגבלים. אנחנו הכי פחות מנגישים את החברה שלנו עבורה. לפי הנתונים של הביטוח הלאומי, 40% מהזכאים לקצבת נכות כללית קיבלו זאת לאחר שהובחנו כסובלים ממחלת נפש, בין אם פוסט-טראומה ובין אם דיכאון. כיום, קצבה של 100% נכות עומדת על סך 2,450 שקלים בלבד. הסיוע בשכר דירה מסתכם בכמה מאות שקלים. תמיכתם של בני המשפחה מהווה גורם הכרחי ביכולתם להשתקם. כשאנחנו מדברים על נטל על בני המשפחה, אז זה חלק מהנטל, זה הנטל הכלכלי, הנטל של גם של הזמן, כן, ללכת לרופא, לעמוד בבית מרקחת, ובאמת רוב האנשים מתקשים גם לעשות את זה לבד, המתמודדים בשלבים הראשונים, ואז הם כמו זקוקים לעזרה של בני משפחה או אנשי מקצוע שילוו אותם. למשפחתו של גיורא עמדה היכולת הכלכלית לתמוך בו בשנים בהן לא היה מסוגל לתפקד בשל מחלתו. אך לא כולם ברי מזל. לאירינה יש בן שמאושפז באברבנל. היא עצמה מתמודדת עם הפרעה נפשית. אני לא יודעת מאיפה לקחת. עכשיו חודש האחרון אני הולכת לבקש נדבות. זה לא משהו נעים מאוד, אבל אני אוספת בערך. בערך ביום 50 שקל, עם 3 ימים בשבוע זה 150. לא הרבה, זה, שם לא זורקים הרבה באמת. לפעמים זורקים פתאום הרבה, אבל בערך ככה. ונותנים אוכל, אוכל נותנים, אם אוכל אין בעיות, לא משהו טעים, אבל יש. נותנים ירקות קטנות, מלוכלכות קצת, ופירות נותנים גם ככה, קצת מקולקלים תמיד, וכואב בטן, אני לא, לא, כד, אני לא אוהבת פירות, מספיק לי ירקות, לא, ככה. נה, תודה שמה שיש. אירינה, כמו עולים רבים להם אין רשת ביטחון כלכלית וחברתית, נופלת קורבן למצבה, כמעט ללא יכולת לצאת ממנו. על קו העוני היא מסתכלת מלמטה. לחיות שם בשכבת העוני כשבן אדם מקבל 2,450 שקל ומזה הוא צריך לחיות, אז הדימוי העצמי שלו נמוך והסטיגמה שלו האישית היא מאוד גבוהה על עצמו, כי הוא בעצם מרגיש שהוא לא שווה שום דבר, המדינה לא תומכת בו בכלל. לכל קבוצה של הנכים יש את הזכויות. למשל, לעיוורים, קצבת מלווה ולכלב, נחייה ודברים כדומה. לכיסא גלגלים יש שירותים מיוחדים, קצבת ניידות ועוד כמה דברים. לאנשים שלא רואים את הנכות, אין את זה, ולכן הם מתקיימים רק על הבסיס של קצבת נכות. זה השוני. הנכים שמתמודדים עם הפרעות נפשיות נזרקים לשוליים ונאלצים לעתים לבחור בין אוכל לתרופות בעלות של 200 עד 300 שקלים גם כשהן מסובסדות. ללא עזרה ותמיכה כלכלית של המשפחה, נכי הנפש לא מסוגלים לקיים חיים בסיסיים ובוודאי שלא להשתקם. בימים אלו מקדמים חברי הכנסת אילן גילון, דוב חנין וקרין אלהרר הצעת חוק לפי הקצבת נכות תהיה שווה לשכר המינימום. ובסך הכל מה שאנחנו רוצים לבקש כאן זה לקבוע שאם מדד העוני במדינת ישראל היום הוא 2,200 שקלים, באמת כקצבה הזאת, הוא יעלה ל-5,000 ו-5,500 שקלים, זאת צריכה להיות הרצפה. בעיניי, מדינה היא חברת ביטוח, שכל דבר שיכול לקרות לי, לא מתוך אלטרואיזם, אני אומר, אלא מתוך אלטרואגואיזם, בסדר? אני רוצה לדאוג לעצמי, אני לא רוצה שיעשו לי טובה, ואני רוצה לחיות בתוך ביטוח, שכל מה שלא יקרה לי, אני אוכל להיות מטופל הכי טוב. כרגע חתומים על ההצעה 61 חברי כנסת, נציגים מכל הסיעות, למעט הבית היהודי. לדברי חבר הכנסת גילאון, אם כולם יעמדו במילה שלהם, אז מאות אלפי נכים בישראל יוכלו להתקיים בכבוד. כרגע, עבור רבים מהם, המציאות פחות אופטימית.
אני זוכרת שהתעוררתי ומצאתי את עצמי שכובה, כשפלא גופי התחתון ללא בגדים. יוסי שכב על הספה ממול וישן. אני לא עשיתי משהו בניגוד לרצונה. למה היא לא ברחה או צעקה? אנחנו התנשקנו וזרמנו. אין לי מושג מה היא רוצה, היא לא תוציא אותי המפלצת בכל הסיפור הזה. יום שלם שכבתי במיטה ורק בכיתי. לא יכולתי לעכל את מה שקרה, לא ידעתי מה לעשות. אני מכירה מישהי שהגישה תלונה ואני זוכרת כמה קשה היה לה. בערב שיזמה עמותת בצדק, מציגים שחקנים מול קהל את הלך הדברים שעולים במפגשי צדק מאחה לפגיעות מיניות. צדק מאחה הוא הליך שבו נפגשים הפוגע והנפגעת בנוכחות מנחים שהוכשרו לתהליך, כדי לאפשר לפוגע להבין את השלכות הפגיעה שגרם, לקחת אחריות ולהיות שותף לבניית תוכנית מוסכמת לתיקון ולפיצוי. הרעיון הוא שבמקום שהרשויות באמצעות בתי המשפט יפתרו את הקונפליקט הפלילי שבין האזרח לבין הציבור, לבין הקהילה, צריך להבין שגם לקהילה יש כלים משלה לעשות את זה לפעמים יותר טוב, וגם באופן שמאפשר לנפגעי העבירה העצמה, הבנה יותר של התהליך שהתרחש ויכולת להתמודד עם הפגיעות או עם הזיכרונות של אותו אירוע פלילי. פני לייסט עבדה במשך שנים כרכזת ליווי בהליך הפלילי במרכז סיוע לנפגעות תקיפה מינית. שם היא נחשפה לצרכים של הנפגעות שההליך הפלילי לא יכול היה לספק עבורן. נוכחתי לדעת שנפגעות גם כאשר הן מגישות כבר תלונה וגם כאשר כבר מתנהל התיק במקרה שלהן, משהו חסר, הם לא מקבלות המענים האמיתיים שהן מרגישות, גם אפילו עם מרושה, עדיין לא כולן, אבל הרבה מהן חסר משהו. והתחלתי לחפש מה חסר, והאמת היא שגם הגיעו אליי הרבה מאוד נפגעות עם בקשות שלא היו במסגרת התפקיד שלי. תלכי לדבר איתו, אני רוצה לדבר איתו, אני רוצה לשאול אותו, אני רוצה לשלוח לו מכתב, בקשות שהן ממש מחוץ לספירה של עולם המשפט, שאתה הולך ובודק האם יש מישהו נאשם, שאפשר למצות את הדין איתו. בכל אירוע, תמיד, כל אחד ואחת חווים, חובות, את ההתרחשות באופן אחר ושונה. לכן בתהליכים שלנו, אנחנו נותנות מקום לחוויה האישית ולהכרה בה. למרות שצדק מאחה בעבירות מין מוכח כמיטיב עם מצבן הנפשי של הנפגעות, הפרקליטות המשפטית אינה מנגישה את השימוש בהליכים אלו. נפגעות רבות מתארות את ההליך הפלילי כטראומטי, בשל השחזור הכואב של הפגיעה מול מערכת משפטית המטילה ספק. אני חושבת שהמדינה עוד רחוקה. הפרקליטויות, התובעים, הם עדיין רחוקים להיכנס לתוך תפיסה שצריך בעצם גם לדבר על הפגיעה, שיש בצד השני. פגיעה מינית קורית בתוך מערכת יחסים. והתיקון שלה, חלק מהחלמה המשמעותי יכול להיות בתוך מערכת יחסים. ובעצם יש משקל מאוד גדול למי שנפגע. כיוון ש-88% מהנפגעות מינית נפגעו על ידי אדם שהכירו, ולא פעם בתוך המשפחה, רק מעטות מגישות תלונה במשטרה. קוראים לי אורלי, אני עברתי פגיעה מינית קשה בילדות, מגיל 5 בערך עד 20. הפוגע הזה היה בעלה של אחות של אמא שלי. לי כן היה הליך משפטי ארוך ו... הפוגע הורשה. אני חייתי בסרט בראש שאני בעצם הכל יכל להסתדר אם רק הייתי מספרת, ואיך שאני אספר, המשפחה שלי המורחבת תחבק אותי, יעשו משהו, או שיוקיעו אותו, או שיכריחו אותו להתמודד מול הפגיעה, אבל זה לא היה ככה, וזה מה שהייתי זקוקה לו. האפקט המיטיב של התהליך המאחה בא לידי ביטוי גם בעבירות שאינן על רקע תקיפה מינית. ירון לעולם לא הסתבך עם החוק, עד אשר נקלע לקונפליקט אלים עם נוסעת במסגרת עבודתו כנהג אוטובוס. התיק הפלילי שנפתח נגדו היה יכול להסתיים בשלילת רישיון ומאסר. לעתים אדם נקלע לאיזושהי סיטואציה שלא באשמתו, והוא מרגיש סוג של לחץ, כאילו דחקו אותך לפינה ואתה עושה איזשהו מעשה בשבריר של שנייה מתוך אימפולס, מתוך דחף רגעי, שהוא נראה לך באותו רגע הדבר הכי נכון לעשות. עורך הדין פוקס ברומר הציע לירון להשתתף בהליך צדק מאחה. במהלכו התקיימו מפגשים עם הנפגעת וליווי מנחים מקצועיים ובהשתתפות תומכים ובני משפחה של שני הצדדים. לא בטוח שנסיים שם בהסכם. היה שם מתח עצום וכל צד סיפר את הזווית שלו וזה נראה שיש סוג של ריחוק, ובאיזשהו שלב דווקא התומכת מהצד הקרוב יצרה קשר עם הנפגעת והתפתח דיאלוג שלאט לאט הלך והשתחרר. גם התומכים של הצעירה המעורבת היו מאוד קונסטרוקטיביים וסייעו.
ותמכו בעצם בתהליך הזה של האיחוי. גם אני וגם היא הבנו שאנחנו צריכים להגיע לפשרה ולעשות, כמו שנקרא, סוג של סולחה, כדי שנוכל לפתור את הנושא בצורה הרבה יותר טובה, כי גם היא בסופו של דניאל, אני חושב, לא רצתה שיגרם לי נזק גדול ממה שכבר נגרם. בסופו של דבר נחתם הסכם איחוי, בו הוסכם על פיצוי כספי הולם, והתיק הפלילי כנגד ירון נסגר. נפרדנו אז בחיבוק, יצאנו ולקחנו את הטרם. התברר שאחר כך היא עבדה אצלנו במקום עבודה איפה שאני עובד, והתראינו על בסיס יומיומי, וכל בוקר היינו מתחבקים, אומרים בוקר טוב ושלום, ומחליפים עוגה ומחליפים שתייה. גישת הצדק המאחה מותנית בהסכמת שני הצדדים, ואינה מתאימה לכל סוגי העבריינות. אך מתברר כי במקרים בהם הליך הצדק המאחה יכול לחולל מהפך של ממש, הממסד ממעט להשתמש בו. בואו נגיד אפילו שאנחנו מגיעות למצב שאנשים משלמים את המחיר, יש את הביטוי הזה, משלמים את חובם לחברה ויושבים בכלא. 90% מהם חוזרים אחר כך לעשות את הפשעים שהם עשו או פשעים אחרים. באיזה אופן זה מקדם אותנו בדיוק? מדובר בתהליך קהילתי טוב שמוכיח את עצמו, בוודאי סטטיסטית, ביכולת למנוע חזרתיות בצורה יעילה בהרבה מההליכים הפליליים, המסורבלים, הקיימים והשגרתיים כיום. אני חשבתי שזרמנו. אני באמת לא הבנתי את גודל הפגיעה. אני שומע מה שאת אומרת עכשיו, אני מרגיש היום. במשך שנים הורגלנו להאמין שהרחקת עבריין מהחברה והכנסתו לכלא היא המענה העולם לעבריינות. אך מספר העבריינים שחוזרים על הפגיעה עולה. בהליך של צדק מאחה, ההתמודדות של הפוגע מול הנפגע וההכרה שלו בעוול שגרם, מפחיתים את הסיכוי לבצע את אותה עבירה בעתיד. אם היום היו שואלים אותי לבחור בין תהליך משפטי לאופציה שבו הפוגע היה לוקח אחריות על המעשים שלו, אני חושבת שהשיקום שלי היה הרבה יותר טוב, הייתי פחות מדממת בדרך. Thank you.